יום שלישי לפרשת ויקהל, יום שלישי פעמיים כי טויב. הגמרא אומרת שלא טויב ויויס אודום לבד, טויב זה שידוך, אדם יש לו שידוך ביחד, אז כתוב שביחד איש ואישו מוצא אישו מוצא טויב. לכן אומרים חז"ל, לכן הביאו מחציס לשקל. למה מחציס? למה לא שקל שלם? כי כתוב שהמחציס לשקל בא לחפר על נפשיכם על חטא העגל. ולמה? ואנשים לא היו בחטא העגל. אז ממילא אם כן, יוצא שבאים רק לשלם חצי על הגבר, כי האישה לא צריכה. לכן זה מחציס השקל. נו, השם יעזור, שיהיה טוב לכל עם ישראל, שיהיה מוצא איש או מוצא טוב, מי שצריך סיווג, שיהיה לו סיווג מן השמיים, וכל טוב וטוב.